חברים, קוראים לי מיכל זיזי, אני בת 22 מירושלים. אני עובדת כסגנית חנות ברשת גליטה, רשת מוכרת בקרב הבנות שאוהבות בגדים, פחות לבנים. אוהבת בחיי היום יום שלי, בחיי הפנאי שלי, לעשות כושר. אני אוהבת גם לאפר ולהתאפר. למדתי איפור, אני עוסקת בזה פחות או יותר, בזמני הפנוי אם יש. ואוהבת בסופ"שים לבלות עם חברים, חברות, וכמובן איך אפשר לשכוח את המשפחה שלי. אני מקווה שתאהבו אותי, שתתחברו לנושא שבחרתי, ותצביעו לי. שיהיה בהצלחה לכולם.